זהו, נשלמו ההכנות, נצרת עילית תפתח ותתקוף ימינה, היא בתלבושת הכל לבנה. עלי עותמאן שמשחק מגן ימני וגם כקשר ימין. בוא נראה את ההתקפה. ניסיון ראשון של סדו יאיה. יופי של כדור, משחרר ורד, מקבל חזרה טוב, צריך אולי לבעוט את זה. כדור לקטן, קטן מחזיר והכדור בפנים ב-1-0. 1-0. שער יפה מאוד של חיפה בהנעת כדור. תורג'מן שולח את הכדור הזה פנימה, וזה קורה אחרי 5 דקות וחצי. זה מהלך נהדר של כדורגל. הנה עוד התקפה אחת, כאשר נקבל את הכדור הזה, המשה מנסה בעיטה לשער. אוי, זה היה קרוב. עם עוד סיבוב קטן זה נכנס. עותמאן מביא את הכדור הזה יאיה. הוא רוצה, אז הוא מנסה, אבל סמאג'ה מספיק מנוסה כדי לבדוק את הפינה. מכזה מרחק צריך להיות טיל בליסטי. כן, קשה מאוד לבעוט. עכשיו קטן לוורד, שהכדור אצל ורד קוראים דברים יפים. איזה יופי. הכדור הזה לתורג'מן עכשיו, תורג'מן מול השער, ותורג'מן בועט מוקדם, הכדור חוזר ליניב קטן. מכין את זה לימפולסקי, ימפולסקי לא יכול לבעוט. עבירה. השופט שורק לעבירה. מחוץ לרחבה, אבל כדור חופשי. עושה רושם שקטן, קח את הבעיטה. עובר. כדור טוב. כן, בעט לפינה של השוער, יש פה עבירה. כל הזמן אומר לשחקנים לעלות קדימה וללחוץ כמה שיותר למעלה את השחקנים של חיפה. הנה כדור יפה מאוד, עכשיו מגיע לשוקול שולוקובסקי. הזדמנות טובה מאוד, 3 מחכים. אופסייד. ושער, והשופט מרים את היד ונבדל. השופט פוסל את השער הזה. אז תסתכל, יכל להתקדם, מיהר למסור, מסר לעומק, ואין ספק שמי זה היה, דיאב הבקיע. כן. נבדל ברור כי הכדור הלך לעומק. כדור טוב, יניב קטן. קטן מכין את הכדור הזה, המשה מחזיר לו את זה, וקטן כובש. 2-0. ממש בתוספת הזמן. שוב שער של מסירות מדויקות, ויניב קטן שולח את זה פנימה. שער מצוין של חיפה. אתה רואה מה זה דאבל פאס, יורם, בכדורגל? פשוט ויעיל. וזה שחקנים גדולים כמו קטן יודעים לעשות את זה. איזו כניסה, איזה דאבל פאס, איזה קור רוח מול השוער. שמאל. כן, הוא יותר אבל מניע את הכדור הזה במרכז. טוב מאוד עכשיו לתורג'מן. תורג'מן מחפש עמדת בעיטה, מוצא את השוער מוכן. בעיטה לא טובה. יפה. איזה יופי של משחק לוורד, נותן הכדור הזה לטוואטחה, וטוואטחה בועט וחומק לחוץ. השופט מסיים את המשחק, וזהו ניצחון חלק של 2-0 למכבי חיפה על נצרת עילית.